שמעתי שעושים עכשיו קצת ופר הרבה והרבה יוצפים בזה. מי שעושה את זה מכל הלב, צדי גדול, איך שלא יהיה, הוא משתתף עם הצער של ישראל. וכל מי שמשתתף עם הצער של ישראל, נכפת מול עם ישראל, סימן שהוא מוצא אחר משיח. אם נכפת לו מעם ישראל, זה יצק ופר, הוא על ידי תפילות, מלא ירושלים, חזרה בתשובה של כל ישראל. מי שאכפת לו רוצה בתשובה, שיבוא ויבכה, שכל ישראל יחזרו בתשובה, שכל תל אביב יחזרו בתשובה, ומי שאכפת לו מעם ישראל, צריך להגיד את זה בכל הלב. איפה אנחנו, איפה אנחנו, איפה אנחנו, איפה אנחנו. כל הסוף ההפר הזה הוא סימן כמה אנחנו נמצאים במצב רחוק כזה, מצומצם כזה, מצב קשה מכל קשה, ומוכנים כבר מרגישים את זה. כל מי שעושה תיקון חסד וחושב על זה, כל מי שעושה בתשובה יותר ויותר אומר הלוואי של כל ישראל יחזרו בתשובה, ומבקש בכל הלב הזה מהשם שיחזיר את כל הילדים בתשובה, את כל הצעירים, את כל הצעירות, את כל עם ישראל בתשובה, את הילדים ואת כל הנוער. את כל האלה כאילו נותקים ולא יודעים שהם יודעים בכלל. זה מי שעושה ככה הוא אכן משובח ואין לו ספגים זה בכלל. לכן נזכה בזכות כל הסך ואפר הזה, כי אני צריך את הסך ואפר. שאנחנו יבוא לנו עשיית המשמריה, נזכהם בין כל ישראל צריכים שמן ורד על גבי מכותם. לא סך ואפר, אלא שמן המשכן, כהן גדול. אמן כן ירושה.